היכן לצלם בבית? אני חושב שהתשובה הכי טובה לכך מתחלקת כך. איפה יש הכי הרבה אור טבעי ושקט בבית? שם הכי טוב לצלם את הקטעים שלכם. אתם לא רוצים לצלם בסלון כי אנשים יושבים שם ורואים טלוויזיה ומרעישים. אז חדר ייעודי לכך יהיה מצוין. אם אפשרי וחשוב מאוד לבדוק אם החדר הזה יש לו אקוסטיקה טובה מבחינת סאונד. אחרת ישמעו ממש גרוע את מה שאתם מקליטים. כי הסאונד עצמו קופץ מהקיר בחזרה על המיקרופון ויוצר איזה סוג של הד מעצבן. אדבר על פתרונות בנוגע לסאונד בסרטונים מתקדמים יותר.